ברוכים המצטרפים אליי כאן לברצלונה, כאן להר המונסרט, מזג האוויר מושלם, חוצה קצרה, 20 מעלות, נוף עוצר נשימה. בשנת 2019, קופרה חשפה לראשונה בתערוכת פרנקפורט את הטווסקן, בעצם המכונית החשמלית הראשונה שלה, מאז ומעולם. עכשיו 5 שנים מאוחר יותר המכונית הזו יוצאת אל השוק כגרסה סדרתית, ואותה אני פוגש כאן. אתם מכירים את המשפט, ראית אחת, ראית את כולן? אז אני אנסה לענות את השאלה הבאה. האם הקופרה טווסקן אחת מיני רבות, כלומר ראית אותה, ראית את כולן, או שבאמת בקופרה אולי אחד המותגים שמנסה לייצר בידול הכי קיצוני משאר המותגים, באמת מצליח להביא מכונית חשמלית עם טוויסט לשולחן. זה בדיוק מה שאני עושה כאן, זה בדיוק מה שאני עושה עם המכונית הזו, וזה טסט ולוג על הקופרה טווסקן. בואו נתחיל. Get personal. הקופרה טווסקן בעצם אמורה להביא לשולחן את שפת העיצוב החדשה של קופרה לדגמים הבאים שלה. אנחנו כבר יודעים פורמנטור נראה חלק מהאלמנטים שנמצאים כאן במכונית הזו, אבל אתם יכולים להתרשם בעצמכם רגע לפני שאני עושה סיבוב מסביב למכונית ונכנס פנימה ומנסה לקחת אתכם יד ביד, להבין מה יש כאן ומה היא מביאה לשולחן. אז הגרסה קודם כל שנמצאת כאן אצלי היא גרסת ה-VZ, הגרסה החזקה, הקיצונית, הנעה כפולה, תכף נדבר על המנועים, היא מגיעה גם בהנעה אחורית, אבל זאת גרסת ה-VZ, בוא נגיד, היפה ביותר, גם עם ג'אנטים גדולים 21, גם על זה עוד רגע נדבר, אבל אני רוצה להתחיל דווקא כאן בחזית, דווקא כאן בחרטום. אז אתם יכולים לראות כאן, יש את העיצוב, הם קוראים לזה עיצוב ה-V-Shape, כלומר, מכסה המנוע מתכנס לאיזושהי נקודת V, ומתכנס כאן, לתוך הסמל הענק הזה של קופרה, שהוא כאן הופך להיות מואר בלילה, וזה יהיה סטנדרט בכל המכוניות. כלומר, הרגולציה האירופאית אפשרה להם ממש לאחרונה, לפני שהמכונית יצאה, להאיר את הסמל מקדימה, וזה נראה ממש טוב בלילה. דבר נוסף שיגיע כאן כסטנדרט הם פנסי מטריקס לד. שפת העיצוב החדשה שדיברתי עליה, זה חלק מזה, זה הלוע הזו שנפתחה כאן. וכמובן גם ה-V, צורת ה-V שיש כאן. כמובן, אתם תראו פה הרבה מאוד אלמנטים של נחושת של קופר, ולא מעט מצלמות וחיישנים. עוד דבר, זוג נחיריים שנמצא כאן, נותן המכונית הזו באמת לוק שרירי, כך בעיניי. מהצד היא נחמדה, היא לא סופר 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 מרשימה, ללא ספק הג'אנטים שלה כאן, ג'אנטים ה-21 אינץ', מרשימים מאוד. אתם רואים פה את מבנה הקופה, הג'אנטים האלה יגיעו או 19 או 20 או 21 אינץ' בגרסת ה-VZ, והעיצוב כאן בעצם המהותי זה בעצם הקו הזה שהולך מפה, הולך מפה, והכל מתחבר כאן בעצם לחתיכה אחת. תנסו לדמיין קו מסביב לחלק השחור שעוטף את החלונות, וזה פחות או יותר קו העיצוב שלהם. בתי גלגלים מודגשים עם פלסטיקה שחורה, מאחורה אזכור לדיפיוזר. אני לא יודע אם זה יגיע בגרסת ההנעה האחורית, אבל זה נמצא כאן. צריך להבין שאנחנו מה שנקרא, איך בועז אומר, לא טסט ולוג, אלא לא טסט ולוג, אלא טייסט ולוג. יש לנו ממש מעט זמן לנסוע במכונית, וזה באמת התרשמות ראשונה. עוד דבר שאנחנו רואים מאחורה, איזשהו ליפ חמוד מאוד שנמצא כאן. אין פה כנפונים גדולים כאן מאחורה, אין את הדבר הזה. המכונית הזו בעצם חולקת את אותה הפלטפורמה עם ה-ID5, פולקסווגן ID5, שממש עכשיו החלה להיות משווקת בישראל, בתג מחיר, אם אני לא טועה, של 250,000 שקלים, לא קראתי את הכל, כי זה ממש קרה שהגענו לכאן, וגם כמובן עם האניאק, מסקודה אניאק החשמלית. אז בואו נתחיל רגע לצלול למה יש לנו כאן, מתחת למכסה המנוע, כי יש כאן משהו מתחת למכסה המנוע. אז בואו נתחיל בגרסת ההנעה האחורית, היא מגיעה עם המנוע החדש של קופרה, יותר נכון של פולקסווגן, ראינו אותה כבר, אם אני לא טועה, ב-Q4, גם ב-ID5, והיא מגיעה גם לכאן, מנוע עם 286 כוחות סוס, 54 כגם, טווח הנסיעה שלה, של הגרסה הזו, בכוונה אני מדבר גם על טווח נסיעה בסיטואציה הזאת,
כי הסוללה כאן היא 77 קילוואט שעה נטו, מה שמאפשר לגרסת ההנעה האחורית טווח של 568 קילומטרים בין טעינות, זה טווח טוב. הגרסה הבאה, גרסה זאת שאתם רואים כאן לפניכם, גרסת ה-VZ, החזקה, הקיצונית. אגב, VZ, גם הקופרה בורן הולכת לקבל ממש בקרוב גרסת VZ, היא קיבלה כבר, והיא גם תגיע לישראל, אני מקווה, לפחות נכון לרגע זה, לא ברור מה קורה עם זה. גרסת ה-VZ מגיעה עם מנוע נוסף מקדימה, עם 108 כוחות סוס, בטוטל 340 כוחות סוס, 54 קגם, כמו האחורית מאחורה, ומתווסף עוד 13 קגם מקדימה, 0 ל-100 ב5.5 שניות. הטווח כאן כבר פחות מרשים, הוא טוב מאוד אפילו, אבל הוא כבר יורד ל-522 קילומטרים בין טעינות. טעינה, אז הטעינה היא כמו האחיות שלה בעצם, אנחנו מקבלים AC 11 קילוואט ו-DC 135 קילוואט, טעינה של 10% עד 80%, אם אתם מצליחים לקבל את כל ה-135 קילוואט, תוך 30 דקות, שזה לא רע, 100 קילומטר תקבלו ב7 דקות, זה בדיוק מה שלוקח לעשות פיפי ולשתות איזה כוס קפה. זה מבחינת הטווח, ואולי עכשיו נקפוץ רגע פנימה. הוולוג הזה מוגש לכם בחסות EV Energy, משווקת עמדות טעינה ביתיות שמגיעות עם הספק של עד 22 קילוואט ועם כבל סטנדרטי 7 מטרים ותקן טייפ 2. כל העמדות עומדות בתקנים המחמירים לרטיבות ולאבק, האחריות על העמדות 3 שנים והתפעול שלהם או באמצעות אפליקציה בעברית או באמצעות צ'יפ לנוחותכם. קניתם, לא התאים לכם, תוך 30 יום תוכלו לקבל את הכסף בחזרה, כל הפרטים, המחירים וכל השאר בלינק כאן למטה. שימו לב לידיות השקועות, מה שמייצר הודות ללוק הסליקי הזה, מקדם גרר של 0.26 CD, שזה לא רע, זה לא רע בכלל, זה לא מצוין, אבל זה לא רע בכלל, זה טוב אפילו, סליחה, למה אני אומר לא רע? זה טוב, זה לא טוב מאוד אבל. מאחורה אנחנו מקבלים, יש כמה חבילות, אני לא אעבור על כולן, אבל זה בעצם החבילה האמצעית, גם עם המושבים הקדמיים, תכף נעבור גם לשם, אבל את המושבים האלה אנחנו מכירים כבר מקופרה. אני מאוד אוהב את הדפוס הזה כאן, עם הסימן הזה של קופרה, עם הסמל שלהם, שנמצא כאן, גם במושבים. במקרה הזה המושבים מחוממים. פה אנחנו רואים את החימום שלהם, אנחנו רואים אזור אקלים נפרד לשורה השנייה, זה לא משהו שהוא מקובל מאוד בהרבה מאוד מתחרות של המכונית הזאת. וכאן שימו לב בדלת, הנקודות האלה, החריצים האלה מוארים, ובלילה, ובכלל גם ביום כשפותחים את הדלת, זה הופך לאדום, מה שבעצם מסמן לנהגים מאחורה, שימו לב, אנחנו יוצאים. ואם כבר אנחנו הגענו לדלת, אז גם כאן אתם רואים את הקופר הזה בכל מקום. איכות החומרים פשוט טובה, טובה מאוד אפילו. היא לא טובה, היא טובה מאוד. היא מורכבת טוב. החלק העליון, היה אפשר טיפה ליותר, אבל זה לא פלסטיק שחור שטוח. יש פה דפוס. אם זה היה יותר רך, הייתי שמח, אבל בהחלט הלבד הזה שנמצא כאן, מוסיף המון, פתיחת דלת. גם החומר הזה כאן זה לא פלסטיק, אני לא יודע מה זה, זה חומרים ממוחזרים, אבל הוא רך ונעים למגע. החלון סך הכל גובה מחיר, העיצוב כאן קצת גובה מחיר, עיצוב הקופה מהחלון הזה, ובואו נראה. מבחינת מרווח הראש, בסדר. יש לנו פה גג פנורמי. הגג הפנורמי זה נסגר עם וילון, שהוא לא אטום ב-100%, אבל ב-90%, אבל גג פנורמי גדול ומרשים, לדעתי לא פחות גדול מהאניאק קופה הרס שראינו. סך הכל שורת מושבים סבבה, שנייה, יש לנו פה את התאורה, אנחנו מכירים את הכפתורים האלה מפולקסווגן. שימו לב לעיצוב הזה כאן, תראו איזה יופי הדבר הזה, כמה שאני אוהב את זה. אלה המושבים בעצם מושבי הביניים, הם לא הכי יקרים, יש מושב אחד שהוא מאור, אור מלא שהוא גם מקורר, כי אי אפשר לעשות חורים בכזה, רק באור לקרר אותו.
בסך הכל שורה שנייה בסדר, מרווח ראש סביר, לא וואו, אבל באמת סביר. בואו נעבור קדימה. כל התוספות האלה כאן זה לטובת בידוד רעשים, תכף ניסע, יש קצת רוח היום, אז זה אחלה הזדמנות לבדוק את בידוד הרעשים. דלת נטרקת כמו שדלת צריכה להתארק, אתם רואים את הקורה C כאן, שמוסתרת על ידי שני החלקים השחורים האלה. מה שאנחנו רואים כאן לא בהכרח אחד לאחד יגיע לישראל, אתם יודעים, בהשקות האלה אנחנו נפגשים עם גרסאות מאוד גבוהות, אבל יש חבילה שמגיעה גם עם מושב חשמלי לצד הנהג וגם זיכרונות. המושבים האלה, כמו שאמרתי, הם מושבי הביניים, הם מחוממים, הם לא מקוררים, ואתגר מאוד מאוד גדול של קופרה היה להפוך כיסא ליפה, אבל גם לנוח. האם הוא יפה? אני חושב שכן. האם הוא נוח? אני יודע שהוא כן. נסעתי עד לכאן, בהחלט תומך ועושה את העבודה בצורה באמת טובה, ומאוד מרווח כאן אגב, מאוד מרווח. עוד משהו מעניין שאני רוצה להראות לכם, זה בעצם את השדרה הזו. אז החומרים כאן טובים, החומרים למטה הם כמו החומרים שראינו בדלת. אגב, פה זה חומר יותר איכותי. אתם רואים? מניח לאחור, שתבינו את ההבדל. כאן זה פלסטיק, וכאן זה משהו רך יותר, וזה בסדר גמור. שימו לב לעיצוב הזה כאן, העיצוב הזה שמתחבר עם הדשבורד, ותכף נגיע כי יש פה אירוע בפני עצמו. החומרים כאן, כשיורדים למטה, גם פה אתם רואים את הפתחים האלה, הם גם נצבעים באדום, בכלל כל תאורת האמביאנס נמצאת כאן, והפתחים האלה נצבעים באדום כשפותחים את הדלת, ובואו נציץ רגע פנימה. גם כאן למעלה יש לי תאורת אמביאנס, במקרה חירום היא גם מהבהבת, ומספרת לכם, לנהג, שאנחנו לקראת התנגשות. שימו לב. החלק הזה כאן, הדשבורד, הוא בעצם נועד להידמות יותר נכון לספורטאי עם שרירים. תדמיינו רגע, תפעילו את הדמיון. זה עמוד השדרה, הוא מתפצל לצדדים. כאן אתם רואים את הגל הזה, יש פה הרבה מאוד תעוזה לייצר גל כזה כאן, וכאילו זה השריר, זה הכתף שהיא נפוחה. ואם אני אקח את זה אחורה, אז אתם יכולים לראות ממש כאילו ספורטאי שרירי, שזה עמוד השדרה שלו, כתף נפוחה ושרירית. זה מה שהם ניסו לייצר כאן, תוך כדי שהם משלבים הרבה מאוד מהחומר המדהים הזה, שאני חושב שמי שקונה את הרכב בלי הצבע הזה, פשוט קצת מפספס את הפואנטה. כאן אתם רואים, כאן זה לא פתחי מיזוג אוויר, אבל זה מתקשר עם העיצוב של המיזוג אוויר בצורה הזו. החומרים טובים, כל החלק הזה סוג של צף, כל הדרך לצד השני וחוזר בעצם חתיכה, כאילו כל החלק הזה בעצם צף. וזה ממש יפה ונחמד. עכשיו, הרבה פעמים שמייצרים מפלסים כאלה, כי אתם רואים, יש פה מפלס של המיזוג. יש פה עוד מפלס, ויש פה עוד מפלס, יש נטייה לחומרים האלה להיות מורכבים בצורה בעייתית. וכאן, אני באמת צריך להפעיל יותר מדי כוח בשביל להפעיל את הרעש, לעשות את הרעש הזה, וזה אומר שאיכות ההרכבה כאן באמת טובה. אני אסגור כאן שתראו את ההמשכיות, איך זה נכנס כאן ואיך זה מתלבש כאן. בצורה הזאת. מה עוד יש לנו פה? יורדים למטה, טעינה אלחוטית שנמצאת כאן, עוד שני שקעים. אורות חירום, אלוהים יודע למה הם נמצאים כאן, קרה לנו יותר מפעם אחת שהפעלנו אותם בנסיעה, לא ברור למה הם פה, הם היו צריכים להיות כאן, זה לא משהו שמשתמשים ביום יום. מחזיקי כוסות, אפילו עם קירור קל, אם אני לא טועה, יש פה קירור, אני חושב שראיתי, אני לא בטוח אבל. כיסא הנהג, בואו נעבור לצד השני ונראה מה יש בכיסא הנהג. אז למכונית יש מפתח, ועדיין צריך ללחוץ כאן על כפתור. לא יודע למה, אנחנו כבר בעידן
שאגב, הצורה מוכרת לכם? לא משנה. אנחנו בעידן שמתקרבים למכונית ויש מפתח ואתם יודעים, צריך לשים ב-D ולנסוע וכאן לא צריך ללחוץ על כפתור. אתם רואים את ה-Head-Up Display? בואו נתקרב. יש כאן Head-Up Display, מציאות רבודה, שמסמנת לי את השוליים במצב של המכונית במצב סמי-אוטונומי. היא גם מראה לי את המרחק למכוניות, היא ממש מגניבה. אני מניח שהיא לא תבוא כסטנדרט, אני לא מניח, היא לא תבוא כסטנדרט. מבחינת ההגה, קודם כל מצב תיבת ההילוכים, היא נמצאת כאן. יפה, אני בכוונה משאיר את זה מסובב ככה. עכשיו ששמתי D, ויש לנו גם B, מצב רגנרציה הכי גבוה. אבל אם אני רוצה ב-D, ותסתכלו מה נדלק כאן, הוא מבקש ממני לשלוט במצבי הרגנרציה, ואני עושה את זה דרך הפאדל שיפטינג שנמצא כאן. רגע. אתם רואים? הופ, הופ, הופ. אוקיי, אז יש לי בעצם, בואו נראה, 1, 2, 3 ו4, שזה B, שבעצם במצב הכי. מסך קטן, באמת עם כל מה שצריך, לא צריך יותר מדי אני חושב, בטח שיש לך Head-Up Display, 5 אינץ', מסך עצום, 15 אינץ', פארק אסיס יש כאן, אפשר גם, הבנתי כך להוציא את המכונית עם השלט, לא ניסיתי, אבל ראיתי איפשהו שאפשר. אתם רואים את איכות המצלמות, לא מהמצוינות שראיתי, זה אני אומר לכם בוודאות, אבל היא בסדר, היא טובה, 360, אפשר לראות את כל הדברים האלה כאן. שיקוף מלא, אני חושב שהיא גם בעברית בישראל, אני לא סגור על זה, לדעתי יש עברית בישראל לקופרה, אני לא זוכר, סלחו לי. פה יש לי חימום למושבים, כאמור מושבי האור מאפשרים גם קירור למושבים, וכל נושא השיקוף, רדיו, מדיה, מה יש לנו פה עוד? יש פה את השיקוף האלחוטי של הטלפון, בקיצור, זה מה שזה. עוד משהו מעניין, טאדאם! יש כאן מערכת שמע של סנייזר. אני חושב שזו אחת המכוניות הראשונות, אם לא הראשונה, שמקבלת מערכת שמע של סנייזר, אחד מחברות השמע הטובות ביותר בעולם. כמו שהבנתי, הרבה די-ג'אים משתמשים באוזניות שלהם, יש פה 12 רמקולים. אני יכול להגיד לכם שנסענו והקשבנו למוזיקה, ופשוט, בום, מי שחולה על זה, יקבל את זה ובענק. עוד משהו לפני שאני יוצא לדרך, זה כאן, שימו לב, פעם אתם זוכרים מה היה פה? כפתור התנעה. עכשיו, אגב, שני הכפתורים האלה, כך נאמר לי, ככל הנראה, אני מסייג את זה, יגיעו כסטנדרט בכל הדגמים, אפילו בפורמנטור, אבל אל תתפסו אותי על מילה, אבל פה זה בעצם מצבי הנהיגה, הוא מאפשר לי לעבור בין מצבי נהיגה, ואם אני ממש מחליט עכשיו שאני רוצה מצב קופרה, קופרה. ואז אני מקבל בעצם את כל הדינמיות של תיבת הילוכים, של השילדה, וזה מאוד מאוד כיפי ומגניב. פה יש לי בעצם את כל נושא הנהיגה הסמי-אוטונומית, שמירה על מרכז נתיב, כל הדברים האלה שאנחנו כבר מכירים, ווליום וכולי. כאן הם שמו את הטמפרטורה וכיבוי, והווליום נמצא פה. יכולים להנמיך ולהגביה את הווליום, טמפרטורה, סירקולציה, כל הדברים כל הדברים איך נקרא לזה? הדברים הנגישים נמצאים כאן. אז אנחנו יוצאים לסיבוב ואז נסכם. רגע לפני שנדבר על החלק הזה של הנהיגה הדינמית, בכל זאת קופרה שמנסה, כמו שאמרנו, להתבדל אולי מהחיות שלה לפלטפורמה, אני קורא לזה ככה, ולהיות ספורטיבית. נאמר שגם בכביש המהיר קיבלנו יופי של נסיעה, היא באמת מתמודדת טוב עם כל המאמורות וכל מה שמגיע, היא מצליחה לשכך את הכל בצורה טובה, גם רעשי הרוח כמעט ולא נכנסים אליהם, כן, אתם ממש במהירות גבוהה. אז בקטע הזה אפשר להגיד להם שפו.
כאן במונסרט זה כביש מאוד טריקי, הוא מזמין אותך ללחוץ, אז אני אלחץ, אבל לא על הדוושה חזק, אני אלחץ על קופה ואני אעביר את הכל. בעצם דרכתי בלחיצה אחת. הכוח זמין כאן ונגיש. והנה פנייה שמאלה. אני אגיד לכם משהו, אני דווקא בנהיגה כזו אוהב להעביר את מצב B. ואז בעצם אני נוהג עם דוושה אחת, פשוט עוזב את דווסת ההאצה והרכב פשוט מעט, מרגנץ, מחזיר הרבה חשמל, וגם בולם, וזה גם כל חוסך לי ברקסים, אבל גם מחזיר לי חשמל. דבר שאני אולי קצת עומד לרעתה של המכונית, הם הברקסים עצמם. הם לא נשכניים מספיק, אם אני צריך לסכם את הכל במקום להתפלצף עליכם עכשיו, הם לא נשכניים מספיק. יש שם מדרגה או משהו שם, מאוד מתקשה לבלום, אני צריך לבלום ממש חזק בשביל לקבל פה נשיכה כזו טובה, וזה חבל. עוד משהו מגניב שיש כאן, שהם הכניסו במכונית, זה קריאה של המפה עם לוויין, עם ענן. בעצם המכונית מחוברת לענן, ואם אתם עם הבקרת שירות האדפטיבית, שיודעת לשמור על נתיב, יודעת לשמור על מרחק, עד עצירה מלאה, one pedal, כל הדברים האלה, אבל אם היא מזהה עכשיו שאתם נמצאים לפני פנייה, ושמתם לכם בבקרת השירות 100 קמ"ש, אבל הפנייה הזו היא פנייה של 50 קמ"ש, אז המכונית פשוט תראה את זה, תבין את זה, ותעשה את ההאטה בעצמה. עכשיו, זה לא דבר חדש, ראינו את זה בעוד מכוניות, אבל נחמד לראות שזה נמצא כאן גם בקופרה. מה אני עוד יכול לומר לכם בשלב הזה? אז המושב תומך, מה זה תומך? אפילו מרווח מדי, ואני, רבותיי, הכתפיים שלי הם לא כתפיים קטנות, יש פה כתפיים. מרווח לי בטירוף. ואני אוהב את המושבים האלה, אגב, יותר מושבי אור. אני פחות אוהב מושבי אור, מהרבה סיבות, אבל גם מהבחינה, הנה תראו, אופנועים וכאלה באים, אבל בעיקר מהבחינה שמושבי אור אתה יכול להחליק, והזמש הזה, או המיקרו-פייבר הזה, בעצם מחזיק אותך מחובר לכיסא, ואת זה אני מאוד אוהב. מבחינת צריכת חשמל, תראו, זה לא אזור אידיאלי לבחון את צריכת החשמל, כי אני פה בהאצות ביניים, ובקושי הקומפורט וציוד, והיו עוד אנשים, אז אני לא רוצה לדבר, אבל אני מניח שאני אתרכז בסוף סביב ה-17, 18 קילוואט שעה ל-100 קילומטר. תעשו את המתמטיקה, 77, 18 כפול 100, ותגיעו למספר של הטווח שאנחנו אמורים להגיע אליו. אבל עוד פעם, בחשמלי, כמו שהבנתם, בסופו של דבר, אתם יכולים באמת להגיע לנתוני יצרן די בקלות עם נהיגה זהירה וטובה, ואיזה יופי לשבת על האופנוע, תראו איזה דברים פה. זהו, עוד קצת נסיעה ואנחנו יוצאים לסכם. כאן בתוך הפקק של ברצלונה, משהו שאתה מגלה זה שהמערכת בקרת שיטור אדפטיבית ניתנת לדריכה כבר מעמידה, זאת אומרת שאני לא נוגע כרגע בזה, ורושם לי Travel Assist is ready to start. זה אומר שברגע שהוא יתרחק, האוטו ממשיך לבד, אני לא צריך לגעת בכלום. לא בליטוף ולא ללחוץ הכפתור, כלום. עכשיו בואו נראה אם זה גם מעמידה מלאה יותר מ3 שניות. בואו נראה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, יפה. וכמו שאמרתי, אפשר לדרוך אותה מעמידה, לא מ-30 קמ"ש, לא מ-40 קמ"ש, מעמידה מלאה, והיא מתחילה לזחול. זה משהו שמאוד מאוד חשוב. ממשיכים. זהו, אנחנו מסיימים את הטסט דוק שלנו. כמובן, מבחן מלא יהיה בעולם הרכב של ערוץ הספורט, כל מה שצריך לדעת על המכונית, אבל אני חושב שקיבלתם את מירב המידע גם מהנסיעה וגם מכאן. אני חייב לומר בנימה אישית שאם אני צריך לענות על התשובה, על השאלה
ששאלתי בהתחלה, האם היא כמו כל אחת אחרת, אז התשובה היא לא. אני חושב שבקופרה הצליחו לייצר מכונית חשמלית שהיא מרגישה לי לפני הכל מכונית. היא לא מרגישה לי כמו איזה מחשב או צעצוע. אני לא רוצה להגיד מכונת כביסה על גלגלים, כי זה לא נכון, אבל היא מרגישה לי משהו שאני מכיר מהעולם הישן, שפוגש את העולם החדש, ואני חושב שזו המחמאה הכי גדולה שאני יכול לתת לה. אז חברים, מקווה שנהניתם מהסרטון הזה. קופרה, פורמנטור, תגיע לישראל, טווסקן, למה פורמנטור? קופרה טווסקן, תגיע לישראל כנראה בתחילת שנה הבאה איפשהו. המחירים עוד מוקדם לדעת, זה עוד דינמי, שערי מטבע, זה מאוד מורכב, בטח במדינה שלנו. אני מעריך בהערכה גסה שאנחנו נראה את הרכב הזה סביב 250,000 שקל בגרסת הכניסה, ומשם זה יעלה ככל שיש חבילות, כי יש פה איזה 1, 2, 3, 4 חבילות שאפשר להוסיף ולשדרג. זהו, שיהיה לכם אחלה יום, מקווה שקצת הבאתי לכם וייב אחר מכל אתם יודעים מכל מה. אני 24 שעות, חוזר אליכם, ביחד ננצח. ביי חברים.